Эрфтов. Здравствуйте. Я зовут Курімоті Владик. Они рацемо доберат за бензана бгаза. Они לא מפחדים. אני אומר, צריך שלחת זה פוטין 4 שעות, בלד. 4 שעות, בבקשה. הנה זה שעון, אתה תשים 4 שעות, אנחנו גמרנו גזה. אני היה גנרל גדול במוסקבה. אני מוכן, שתיתי וודקה, הולכת בגזה, אני לקח את החבר שלי דימה, אולג, סשה, יוריק, כולם זה פסיכופת, אנחנו הולכים שמה, תופס אתכם, אנחנו לא מפחד. תשאל אישה שלי סווטה, סווטה, да, правда, да, לא מפחדים. אנחנו 4 שעה בלד, אנחנו אומר לכם, אני קפוט בגזה. Спасибо, спокойной ночи, כל טוב.